כן, ואנחנו עכשיו לאלה שאנחנו מאוד מפרגנים להם ומאוד מודים להם, אבל אי אפשר כל כך לראות אותם. רסם א', לוחמת אילן בחטיבה הטקטית במגב. א', אז א', דבר ראשון, אני מודה לך ובשם כל עם ישראל על העבודה באמת המדהימה שאתם עושים למען כולנו, עשיתם וממשיכים לעשות. תספר לי קצת על הלחימה שבאמת הייתה לכם שם בדרום, להצלת החיים הגדולה. כן, יש לו שם... יש לי קצת רעשי רקע, אני מנסה... יש לך הרבה רעשי רקע לאחרונה, אבל רעשים שהצלחתם לנטרל ברוך השם ולשמור על חיים, להבדיל אם אני יכול לומר את הדברים האלה, אבל שוב, אם תוכל קצת לספר לנו על הלחימה שלכם ועל חיסול המחבלים. כמובן. קודם כל תנו לי להתחיל לשלוח תנחומים למשפחות השכולות, וכמובן החלמה מהירה לכל הפצועים, ושנדע ימים טובים יותר בעזרת השם. אנחנו הוקפצנו מהבית, אני הייתי בבית הכנסת כמובן, וקיבלתי טלפון שיש אירועים מאוד מאוד חריגים שאנחנו צריכים להגיע אליהם וכמה שיותר מהר, אז פשוט אספו אותי ודהרנו דרומה. עברנו מספר מוקדים לפניכם שאני לא אלאה בפרטים, בכל מיני יישובים, כמובן שהיה לחימה בכל מקום ובמקום, ובסופו של דבר הגענו ליישוב רעים. התארגנו והתחלנו להיכנס לתוך היישוב, כשהגענו ליישוב כבר היה לחימה. בשלב מסוים פשוט אנחנו זיהינו ירי מכמה כיוונים שפשוט בשלב הראשון לא הבנו מאיפה בדיוק יורים. מה שכן ראינו זה רכב ממוגן של מתח סגב שלום, עליו השלום, שהוא נפגע מה-RPG, ורצינו להגיע אליו כמה שיותר מהר. אז באמת תחת אש מאוד מאוד כבדה התחלנו לדלג לכיוון הרכב, והבנו שמקור הירי שהיה עלינו הוא מתוך בית שהיה מול הרכב. התחלנו לנהל איזה שהם חילופי אש עם המקור הירי, ובשלב מסוים פשוט מפקד היחידה שהוביל אותנו בצורה מדהימה החליט שאנחנו מתקרבים עוד ועוד, תוך כדי חילופי אש התחלנו להשליך רימונים, להטיל רימונים לתוך החדר, ולמרות שהטלנו מספר רימונים עדיין האש המשיכה מכיוון הבית. התמקמנו, אני ועוד מספר לוחמים, התמקמנו מאחורי הרכב המוגן והתחלנו לנהל את החילופי אש. כשפתחתי את הדלת של הרכב המוגן כבר ראיתי שגם הנהג וגם המתח נהרגו לצערי, הם כבר היו מתים שהגענו אליהם. ובשלב מסוים אחרי החילופי אש, תוך כדי החילופי אש, המחבלים צעקו לנו חלס חלס. אז אמרתי ללוחם שלידי, תקשיב, בצוק איתן הם עשו את זה הרבה, זה יכול להיות תרגיל, תהיה מוכן. ובאמת, שתי שניות אחרי שאני אומר לו את זה, אני רואה קנה מולי והתחלנו עוד פעם חילופי אש, ועכשיו אנחנו כבר בטווח של משהו כמו 6-7 מטרים מהמחבלים, שהם מוצאים קנה ויורים פשוט. לאחר מכן, תוך כדי החילופי אש, מפקד היחידה פשוט קיבל החלטה של לקחת את החלון, להיכנס, הם ירו עלינו מתוך ממד, והתבצרו שם בין 4-5 מחבלים. ומפקד הצוות מסתכל עליי ואומר לי, זה אתה. אמרתי לו, אוקיי, אני צריך סולם. לוחם מיד התנדב שאני אטפס עליו, אז נתנו לנו מכת אש לחיפוי, התגנבנו לחלון, ופשוט עברתי כמובן לאקדח, כי החלון הוא נורא נורא קטן והרובה הוא לא אפקטיבי שם. עברתי לאקדח, פשוט זינקתי עליו, כשנכנסתי פנים, אז הייתי 3 מחבלים, יריתי ב3 מהאקדח האישי שלי. ברוך השם, הצלחנו לנטרל את 3. נכנסנו לתוך הממד והתחלנו לסרוק את הבית. מפקד הצוות זיהה מחבל נוסף שחיכה לנו מתחת למיטה. הרי הוא חיכה פשוט שנחלוף אותו. הוא זיהה מתחת למיטה ונטרל את המחבל הרביעי הזה. ברוך השם, הצלחנו לנטרל את כולם שם. והיו עוד מחבלים בחצרות, שגם הצלחנו לנטל אותם בחצרות הבתים, שהם ניסו לדלג מבית לבית על מנת לאגף אותנו. והרבה סייעתא דשמיא, וכמובן זה עבודה של כולם ביחד, כל הצוות, כל היחידה, שוטרים אחרים שהיו שם, חיילי צה"ל, זה פשוט היה
איכות מטורף וסינרגיה שלא ראיתי כמותה. כן. ובאמת אני חייב להגיד תודה לכל החבר'ה של הצוות של היחידה, שביחד פשוט אנחנו הצלחנו לתקוף את המחבלים האלה בחזרה, וכמובן לנטרל כמה שיותר. כן. אני מאוד מודה לך, רסם א', בהחלט סיפור גבורה יוצא דופן, כל מה שעשיתם שם, ואתה במיוחד. אנחנו מודים לך בשם כל עם ישראל. שמור על עצמך, זה מה שחשוב, תמשיך לשמור עלינו. תודה, תודה רבה. תודה רבה, אבל הגיבורים, תרשה לי ברשות. כן. שני רבדים של גיבורים שאני חייכיר, קודם כל, כל אלו שפשוט קפצו עם כלום ושום דבר, ונלחמו במחבלים, באקדחים האישיים שלהם, ואם זה לאסוף נשקים במחבלים שהם פילו, ולהמשיך להילחם בהם, והם הרגו בעשרות, וכמובן בראש ובראשונה למשפחות שלנו בבית, לנשים הלוויות שלנו, שבלעדיהם פשוט זה הגב שלנו, וכל עם ישראל מאחורינו, וכמובן בראש ובראשונה המשפחות שלנו, והנשים שלנו, והילדים שלנו, ש... בלעדיהם פשוט לנו את הכוח ללכת קדימה ולרוץ קדימה תחת אש. אין בכלל ספק. תודה רבה על הדברים האלה, המילים המרגשות. מבית הכנסת של ההקפות ישר להתקפות, וזה מה שעברת רסם א', תודה רבה לך על הדברים האלה.